המטרה שלנו בסופו של דבר היא, כמו שאנחנו מתחילים את התרגיל בריאים ושלמים, גם לחזור בריאים ושלמים הביתה למעלה אדומים. בטוח שאני לא מחדש לכם, אבל קודם כל תעשו את כל הדברים לאט, וכמו שבאנו ככה גם נוכל לצאת מפה ולחזור הביתה. בנוגע לביגוד, כל מי שעולה על האתר צריך להיות עם נעליים סגורות, שרוולים מופשלים ככל הניתן, בין אם זה ארוכים ובין אם זה קצרים, כפפות עבודה וקסדה. אני חושב שיש שם מישהו בשביל, רגע, מה שאתם הגענו למקום? אני לא. לא, הגענו למקום, אפשר לקצר בתוך. אני לא פה במקום, יפה מאוד, לא שואל, לא שואל, שום פערה איתו, דיברת איתו, דבר איתו. אם הוא בהכרה, אם הוא בהכרה, תמשוך אותו, אם הוא מוכר. מוכר, תרגיע אותו. זה כבר. יפה שמצאתם, חשבתי שיקח יותר זמן. יפה מאוד, הוא אמר לי, לא ראיתי אותו. רופא, איפה הרופא? הנה, רופא הגיע. איפה התינוק? טוב חמוד, הכל בסדר. הוא נראה ערני, תן לו לשתות מים. שים אותו עליי. דבר איתו, שים אותו עליך, תרגיע אותו. תרגיע אותו. היי, הרגל, הרגל, לאט. איך המפקד? לאט, לאט. זהו, בוא. לאט, אחלה לסלח. יאללה. בואי, איזה כאבים. פצוע מחוסר הכרה. מי זה החובש פה? חבר'י, הכינו אלונקה, ברגע שאנחנו מוציאים אותו, את השמיה. עם התמוכות, אנשים עם תמוכות, והיית צריך להביא את הלום הגדול. ככה. הגענו לאתר הרס הזה, זה אתר של תיאטרון ירושלים, שבדיוק התחיל המופע, אז עדיין לא הייתה כניסה מלאה של אנשים, אבל כן, היו אנשים שנכנסו, היו עובדים, והיו גם מעט אורחים. וסריקה שעשינו וביצענו כשהגענו לאתר הזה, ואחרי שניתקנו תשתיות, זיהינו 11 אנשים שצריכים חילוץ. אנחנו כבר הצלחנו ממש לאתר את כולם מבחינת שמות, ואנחנו יכולים להיות מאוד מאוד מרוצים. נושא של שליטה שהוא מאוד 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 קשה, חשוב שיש רעש וצעקות ויש בכי ויש רעש באמבולנסים והכל, ובכל זאת צריך לשמור על כל רוח. יחד עם זה גם לפנות אנשים שהם סקרנים או שאנשים שרק מפריעים מתוך הלחץ הזה, ולדעת איך לעבוד נכון ולעבוד בצורה שקטה ומקצועית, כי כל אחד ינסה למשוך אתכם למקום של הקרוב משפחה שלו, וזה לא בהכרח נכון לנו מקצועית, צריך לעשות את זה בצורה נכונה מהקל הכבד. גישה שלי, במיוחד אגב בסיפור של העורף, כמו שנתאמן ככה נלחם. זאת אומרת, אם אתם תחליטו, שאתם ממנים מפקדי חוליות משנה, שהם יהיו אורגנים, זאת אומרת, מהתרגיל הזה והלאה, תמיד יהיו לכם את אותם מפקדים, כנראה שגם בחירום זה יהיה ככה. אתם הייתם בסך הכל טובים, הסיפור אוכלוסייה שלכם, באמת, אני צריך למשלב את זה כמו שצריך, עם האנשים שסייעו לי כאן לעשות את הסיפור קצת יותר מעניין, וזהו, כל הכבוד לכם. שלא נדע את זה בקרוב, שלא ניפגש בקרוב.